שלום לכם חברים וחברות יקרים של תנועת אם תרצו, אתם מצטרפים אלינו פה לצומת השלום בנתיבי איילון בתל אביב. איזה יופי, תראו מה סידרנו לכם, תראו את נהגי ישראל עוברים פה מתחת לרכבת תל אביב השלום, ומה הם רואים? העם בחר רפורמה משפטית, שלט ענק 6 מטר על 6 מטר חברים יקרים, שלט שכמותו לא נראה על הגשרים. חברים, מי שנמצא בתל אביב, מי שנמצא בקרוב לצומת השלום, בואו לצפור לנו, בואו להגיד שלום. אתם לא יודעים איזה אהבה אנחנו מקבלים פה מהרחוב. תראו איזה יופי, תראו איזה דבר, שלט ענק, העם בחר רפורמה משפטית, והרכבים עוברים פה מלמטה. תלינו גם לידו שלט גדול, אמנם הוא קטן ליד השלט השני שכתוב עליו על בגץ, שבו הוא בעצם מגן על מחבלים ומתנגד למדינה יהודית, אבל שימו לב איזה שלט, שימו לב. אני אומר עוד פעם, אתם מצטרפים אלינו ללייב הזה, רכבת השלום תל אביב, מי לא מכיר את המקום הזה, מתחת לגשר, ו איזה דבר חברים, העם בחר רפורמה משפטית, שימו לב איזה גאווה. עכשיו תשימו לב חברים, מי שנמצא איתנו כאן כרגע, אני שמתי לכם קישור לתרומה ממש פה בלייב הזה. מי מכם שרוצה לסייע לנו בשלטים כאלה, השלטים האלה עולים לנו הון תועפות. מי שרוצה לסייע לנו בתלייה של שלטים, חברים, לנו אין את קרן החדשה, לנו אין את עמותות השמאל, לנו יש אתכם, אנחנו מבקשים את עזרתכם הנדיבה. מי שרוצה ככה לזכות במצווה לקראת חג הפסח, תרמו לנו לשלטים האלה. שימו לב איזה יופי, שימו לב איזה יופי, פשוט יפה. אני חייב לקחת את זה גם איתי ככה, לעשות עם זה סלפי ממש פה על צומת השלום. חבל לכם על הזמן, תראו איזה יופי זה הדבר הזה. נמצאים ממש פה על עזריאלי, נהגים נוסעים, והעם בחר רפורמה משפטית. אין על הדבר הזה, אין. הנה מתן ג'רפי, האלוף שלנו, סידר פה את השלט כדי שאנשים יוכלו לראות. העם בחר רפורמה משפטית, שלט שאף אחד לא יכול להתעלם ממנו. תראו, המוני נהגי ישראל חוזרים עכשיו הביתה, איילון לכיוון דרום. הנה מגדלי עזריאלי, הנה רכבת תל אביב השלום, והנה השלט שלנו. שוב, שני שלטים האמת, אחד על בגץ ואחד העם בחר רפורמה, אבל שימו לב איזה שלט ענקי, איזה שלט מדהים. איזה יופי חברים, איזה יופי, שלט עצום, העם בחר רפורמה משפטית. הנה הנהגים שלנו מסתכלים. חבר'ה, אני אומר עוד פעם, אל תהיו כאלה. אם מישהו מכם מכיר בחור שנמצא עכשיו בפקק באיילון, חוצה את איילון מצפון לדרום, בואו תגידו שלום, תראו את הצופרים, תראו צופרים לנו, בואו להגיד שלום חברים. יש לכם חבר'ה שחוזרים עכשיו מתל אביב לכיוון דרום, תגידו להם להיות מוכנים פה באזור של רכבת השלום, שבואו ויצפרו לנו. לפני רגע, בדיוק לפני שפתחנו את הלייב, הגיע רכב עם בחורה חמודה מאוד שהוציאה מגפון, מגפון מתוך הרכב שלה, וקרא לנו קריאות תמיכה של העם בחר ברפורמה. אין לכם שום שלט כזה שתולים אותו על הגשרים ומשתווה לגודל של השלט שאתם רואים כרגע. מדהים, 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 חברים, מדהים, מדהים. תשתפו את הסרטון הזה, עוד פעם. לנו אין את כל ערוצי התקשורת של השמאל, אין לנו את העמותות של השמאל, יש לנו רק אתכם. מי מכם שיכול לסייע לנו בתרומות, אנחנו נשמח מאוד לעזרתכם הנדיבה. פרסמנו פה קישור לתרומות, מי מכם שרוצה לסייע, והנה המסעיות, והנה הרכבים שמגיעים פה מכל עבר. איזה יופי חברים, יש פה כמה חבר'ה שבאים, מסתכלים, סקרנים. איזה יופי, העם בחר רפורמה.
שימו לב לדבר הזה, שימו לב. איזה יופי, צומת השלום. צומת השלום. גם תשימו לב, אנשים שיורדים פה ועולים במסוע פה של הרכבת, של רכבת השלום לעבר מגדלי עזריאלי, גם הם חייבים לראות את השלט הזה. אין אופציה אחרת. שלט כזה מרובע 6 מטר על 6 מטר, אי אפשר לפספס. זו ברכת חג השמח שלנו לכל עם ישראל היקר. הברכה שלנו לחג שמח לכל האזרחים היקרים שנמצאים איתנו. פשוט מדהים, מדהים, מדהים. חיילים, אזרחים, עם ישראל היקר, כולם עוברים פה ערב חג, מחר ערב חג, אנשים חוזרים מהעבודה. איזה יפה, איזה שלט מדהים חברים, איזה שלט מדהים. מתן ג'רפי, רכז השטח שלנו, עכשיו יישא כמה מילים. יאללה מתן, תן קצת מילים. האב בחר רפורמה משפטית, האב בחר רפורמה משפטית, האב בחר רפורמה משפטית, העם בחר רפורמה משפטית. איזה יופי. העם בחר רפורמה משפטית, די לדיקטטורה של בדת. איזה יופי. די לדיקטטורה של בדת. אלפי רכבים עוברים פה עכשיו, אתם לא יודעים, זה העומס של החזרה, זה בדיוק העומס שבו חוזרים עכשיו חזרה לבית. הנה מתן ג'רפי מדבר. חברים, אני רוצה לציין שוב, מי מכם שרוצה לתרום לנו ולסייע לנו, אין לנו את עמותות השמאל, יש לנו אתכם. תראו איזה יופי, תראו איזה יופי, רכבים צופרים. חבר'ה, לנו אין את עמותות השמאל, יש לנו אתכם, בבקשה תעזרו לנו, חברים יקרים, שיתפתי פה קישור לתרומות, סייעו לנו, עזרו לנו. השלטים האלה עולים הרבה כסף, אנחנו רוצים להמשיך. כל תרומה שלכם זה עוד פעילות כזאת, כל תרומה שלכם זה עוד שלט כזה. זה עוד אלפי נהגים שזוכים לראות את השלטים שלנו. איזה יופי, איזה גאווה. פוגע בלכי צה"ל, בג"ץ מגן על מחבלים, בג"ץ נגד מדינה יהודית. העם רוצה פה מדינה יהודית, העם רוצה רפורמה משפטית. בחרנו ברפורמה ונעביר את הרפורמה. העם בחר רפורמה משפטית, שלט עצום. מי שמצטרף אלינו עכשיו, צומת עזריאלי. השלט הזה נמצא פה, נשים אותו עכשיו, פרק זמן מכובד. הגענו לפה ערב חג הפסח, חג החירות של עם ישראל. מחר בערב נקרא הגדה, הגדה של פסח. זה נמצא מהעבדות של בג"ץ, זה חירות אמיתית, חירות אמיתית של עם ישראל. חירות שבה יהיה שוויון, שוויון במערכת המשפט. איזה יופי חברים, איזה יופי, ממש מרגש. איזה יופי חברים. או, תראו חבר'ה, הצטרפו אלינו. למרות שאנחנו חושבים שכל כך הרבה חבר'ה, שימו לב,
חבר'ה בו, תלמידים. תלמידים פה שעברו איתנו. הם לא באו איתנו, האמת. התלמידים האלה באו עכשיו, עברו עכשיו פה ליד צומת השלום, ליד תחנת הרכבת. פשוט החליטו להצטרף. תראו איזה יופי. תראו איזה יופי. והנהגים צופרים. והנה כל הנהגים שעוברים. נכון, שושנה רשמה, בבקשה לשתף. חברים, אין לנו את ערוצי התקשורת הגדולים, אין לנו את קרנות השמאל, יש לנו אתכם. בבקשה, שתפו את הסרטון, בבקשה, שתפו בכל הכוח, תעבירו לתושבי תל אביב שתומכים ברפורמה, ויש כאלה, תעבירו את זה, ששתפו, שיעבירו בקבוצות הוואטסאפ המשפחתיות, תעבירו לכולם ותסייעו לנו. יש לינק לתרומות ממש בגוף הטקסט של הלייב הזה. כל תרומה שלכם עוזרת לנו להשיג עוד שלט כזה. אתם אלו שעוזרים לנו. זה לא שלט שלי ולא של מתן ג'רפי שמדבר פה. זה שלטים שאנחנו קונים רק בכסף שאתם תורמים לנו. עכשיו הוא אומר בושה לסרבנים. תראו את החבר'ה פה מהגשר של הרכבת. תראו, עומדים פה ומסתכלים. איזה יופי, איזה מרגש. אלפי רכבים, נהגי משאיות. שתפו את הסרטון הזה, חברים. מי מכם שנמצא פה באזור תל אביב, יורד מצפון לדרום, נמצא פה באזור רכבת השלום, שתפו לו את הסרטון, הוא בטח יראה את השלט הזה תכף. שיצפרו לנו. רואים, צופרים. איזה יופי חברים, איזה יופי. איזה יופי, אתם שומעים מה מתן ג'רפי אומר? העם בחר רפורמה משפטית. חברים, אני אומר עוד פעם, מי מכם שמצטרף אלינו, אנחנו נמצאים פה צומת השלום, עזריאלי, תחנת רכבת השלום, שלט עצום שלנו, עם בחר רפורמה משפטית. האמת, עוד שלט שתלינו פה גם לידו, בג"ץ מגן על מחבלים ולא המדינה היהודית. ושימו לב, איזה יופי, אלפי רכבים עוברים פה. מי מכם שרוצה לראות עוד שלטים כאלה? מי מכם שרוצה לראות עוד פעילויות כאלה, תרמו לנו. אנחנו שלחנו פה ממש בגוף הטקסט של הלייב הזה קישור לתרומות. אתם מוזמנים להיכנס לקישור, לתרום לנו עכשיו לרגל חג הפסח, ובעזרת השם נקנה עוד שלטים כאלה, בעזרת השם ובעזרתכם ובעזרת התרומות הנדיבות שלכם. שימו לב איך הם צורים.
נהגי ישראל פה, צופרים לנו. מרגש, פשוט מרגש. איזה יופי. העם בחר רפורמה משפטית. העם בחר רפורמה משפטית. שימו לב, הרכבים פה צופרים לנו. רפורמה משפטית. העם בחר. נהגי ישראל מסתכלים. החיילים והאזרחים פה במסוע של רכבת השלום, גם הם מסתכלים. בשלט הענקי שלנו, העם בחר רפורמה משפטית. אנחנו מחר נקרא את ההגדה ונצא מהאחדות של בג"ץ לחירות. העם 64 מנדטים אל מול 42 בחרו ברפורמה. 64, לא לשכוח, המחנה הלאומי ניצח. וכולכם שאתם בחרתם ברפורמה, חבר'ה, תודה רבה על כל המחמאות. כמו ששושנה אמרה, לשתף בבקשה. מי ששאל, קישור לתרומות נמצא בגוף הלייב, בגוף הטקסט של הלייב. אם אתם רוצים שנביא עוד שלטים כאלה, אם אתם רוצים שנרים עוד שלטים כאלה, זה הכל תלוי בכם. אם תרצו, אין זו אגדה, חברים, להיכנס לקישור של התרומות, לתרום לנו, ובעזרת השם ובעזרתכם נרכוש עוד שלטים כאלה שעולים אלפי שקלים. בסדר? אנחנו זקוקים לעזרה שלכם. תראו איזה יופי עם בחר רפורמה, הראיתי את זה קודם מזוויות שונות. תראו את הנהגים פה, אלפים אחד אחרי השני. איזה יופי, חברים. איזה יופי, איזה יופי, חברים, שתפו את הסרטון הזה, שתפו אותו למשפחה, לחברים בפייסבוק. רוצים איזה משהו ככה, טעם טוב לקראת ליל הסדר, לקראת החג? בבקשה, קיבלתם, העם בחר רפורמה. הנה עוד פעם, מזווית אחרת, העם בחר רפורמה משפטית. איזה יופי, חברים. אלפי רכבים, אלפי אנשים שעוברים פה ממש בדקות אלה, ליד מגדלי עזריאלי, רכבת השלום, העם בחר רפורמה משפטית. חברים, יותר מזה לא צריך לפני החג. וזה הכל בזכותכם ובעזרתכם, בעזרת התרומות שאתם תורמים לנו. הכל בזכותכם. תמשיכו לסייע לנו עם קישורים לתרומות. הכל בזכות הסיוע הנדיב שלכם. ייכנסו כבר עכשיו לקישור שלנו לתרומות. תרמו בבקשה, כל אחד לפי יכולתו, וסייעו לנו להרים עוד ועוד ועוד שלטים כאלה בכל הארץ. הימין התעורר, חברים, הימין התעורר. אני רוצה שתשמעו מה ג'רפי אומר, אבל אני חושב שזו הזדמנות טובה גם להגיד עכשיו שיום אחרי יום העצמאות, אם אני לא טועה, ב-27 לאפריל, יום אחרי יום העצמאות, הפגנת המיליון בירושלים, הפגנת המיליון בירושלים, שם נגיע מיליון מצביעי המחנה הלאומי להפגין בעד רפורמה, בעד מהלכי החקיקה של הממשלה. סמנו לעצמכם ביומנים, תבדקו מתי יוצא יום העצמאות, אם אני לא טועה זה ב-26 לחודש. יום אחרי יום העצמאות, הפגנת המיליון
ברחבת בית המשפט העליון, בין בית המשפט העליון לבין הסינמה סיטי, איפה שהייתה הפגנה פעם שעברה בירושלים. מיליון אנשים, לא פחות, מיליון אנשים, כולם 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 לסמן ולהגיע. הנה גם מפה, גם פה צופרים לנו, בבקשה. איזה יופי חברים, אלפי רכבים, אלפי חיילים ואזרחים. אתם שומעים את הצפירות, אתם רואים את האנרגיות לקראת ליל הסדר, לקראת חג הפסח. העם בחר רפורמה, והנה אנחנו, הנה אנחנו. איזה יופי חברים, איזה מרגש. עוד צפירות מהרכבים פה. אולי זה מישהו מכם, אני מניח שמישהו שיושב ליד הנהג. אולי יש לכם קרובי משפחה וחברים שנוסעים פה באיילון לכיוון דרום, שנמצאים פה באזור של רכבת השלום, מגדלי עזריאלי. בואו תתמכו בנו בצפירות, בשירים. מי שנמצא גם פה ברגל, יורד פה ברכבת השלום, אתם מוזמנים לבוא, לרדת ברכבת השלום, להצטרף אלינו. מוזמנים לבוא, להגיד שלום. אנחנו נשארים פה חברים, נשארים פה כל הזמן, כדי שכל נהגי ישראל יוכלו לראות. שתפו את הסרטון, שתפו אותו לאלפים, לעשרות אלפים, למיליונים. תגידו להם, לכל מי שאתם משתפים, שהימין יתעורר, שהמחנה הלאומי יתעורר. אנחנו התעוררנו. אנחנו התעוררנו חברים, אנחנו התעוררנו, המחנה הלאומי יתעורר. איזה יופי חברים, איזה יופי, עם הנהגים פה, עם השלט מאחוריי, המחנה הלאומי התעורר. ובאמת בתור בקשה אישית, תעזרו לנו, תעזרו לנו בתרומות, תעזרו לנו בשיתופים, יש לנו רק אתכם. איזה יופי. מקסים חברים, מקסים. הגיע הזמן להתעורר, בהחלט, כותבים פה בתגובות. איזה יופי, נהגי ישראל פה צופרים, מסתכלים. כמו שאמרתי חברים, אנחנו נשארים פה. תכף עכשיו נפתח אולי לייב בטיקטוק בשביל החברה היותר צעירים. אני מבקש עוד פעם בקשה אישית, מי מכם שרואה את הלייב הזה, לעשות שני דברים. אחד, לשתף. שתיים, להיכנס לקישור לתרומות שנמצא בגוף הלייב הזה, בגוף הטקסט של הלייב, לסייע לנו בתרומה, ככה לכבוד חג הפסח, ולסייע לנו להרים עוד ועוד שלטים מהסוג הזה. אנחנו נשארים פה, אנחנו נשארים פה חברים. עוד זמן מה, עוד כמה שעות, מי מכם שעובר פה בצומת השלום מוזמן לצלם תמונות, לצלם סרטונים, להעלות ולתייג אותנו. אנחנו נשמח לשתף את התמונות שלכם. חברים, אין לנו מדינה אחרת, אין לנו ארץ אחרת, ואנחנו צריכים להתעורר, והגיע הזמן שהמחנה הלאומי יתעורר. אז תודה רבה לכל מי שיהיה איתנו בלייב הזה, אנחנו ממשיכים פה, נפתח עוד לייבים בפלטפורמות אחרות, ותודה רבה לכם בינתיים. תודה רבה לכם חברים.